האם אפשר לפתור את הבעיה של מסורבות הגט על ידי הפקעת קידושין? הצעה שעולה מדי פעם, ואם היא עולה מדי פעם, סימן שהיא לא שווה, שהיא נתרתה בפעם הקודמת, וכן הלאה. זה נכון שיש דבר כזה בגמרא. חמש פעמים. פעמיים במסכת יבמות. דף קוף יוד עמוד א', איש אחד קידש ילדה. אז הקידושין חלין מדרבנן. אם אביה קיבל קידושין של קטנה, זה מדורייתא. אבל אם זה אחים, זה מדרבנן. הושיב אותה בהפריון, וכשגדלה, ובא אדם אחד, חטף אותה, ונתן לה קידושין. אז לכאורה הקידושין השניים חלים, כמדורייתא. והראשונים הם מדרבנן. אמרו החכמים, לא, שום דבר. הקידושין של השני בטלים ובוטלים. למה? אמר רב אשי, הוא עשה שלו כהוגן. חכמים הפקיעו את הקידושין. נגמר. יש עוד מקרים. יש אחד נתן גט. שלח שליח לתת גט. אחרי שהשליח יצא, הוא ביטל את השליחות. אז השליח הוא כבר לא שליח. אבל בשביל לא אמר לשליח. אבל שליח זה אדם שפועל מכוחי. אם אני לא רוצה אותו, השליחות פוגעת. הוא נותן לה גט, היא חושבת שהיא מגורשת. אחר כך היא מתחתנת, עוברת על יציאת איש, וילדים ממזרים. חכמים. הפקיעו את הקידושין. כלומר, היא אף פעם לא הייתה נשואה לראשון. או תליו וזווין, זוויני זוויני. אחד תלה את השני, אמר תמכור לי חפץ זה אם לא אני תולה אותך. אני מוכר. זוויני זוויני. או תליו וקדיש. תלה אישה, אמר את מקודשת לי, אם לא אני תולה אותך. בסדר, אני מסכימה. קידושין חלים. תמיד אפשר לטעון, לא רציתי, לא יכולתי. אבל חכמים הפקיעו את הקידושין. מה זה, ככה מקדשים אישה? בכוח. הנה, הבאתי שלושה מקרים. אז למה אי אפשר? במסורבת גט, להשתמש בשיטה הזאת. תשובה, עצם העובדה שיש חמישה מקרים, למה אני צריך חמישה מקרים? תביא כלל. בית דין יכולים להפקיע קידושין. גמרנו. אם יש חמישה מקרים, סימן שזה רק חמישה מקרים האלה. ככה כותב הרשב"א, ככה כותב הריב"ש, ככה כותב החכם צבי. אם יש רק מקרה אחד, אפשר לומר, זה בענייניו. אבל אם יש עוד מקרה, עוד מקרה. לפעמים אומרים, למה התנאים לא מנעו את המקרה הזה? תנא ושיער. הוא לא חייב הכל לכתוב. אבל אם יש לך חמישה מקרים, אז זה חמישה מקרים ולא אחרים. לא תמיד חכמים יפקיעו את הקידושין. איך בכלל חכמים יכולים להפקיע קידושין? אם התורה אומרת, את מקודשת לי בטבעת זו, או בשטר, או בביאה, איך חכמים מפקיעים קידושין? שתי שיטות בראשונה.
כל המקדש, מקדש בתנאי. הדתא דרבנן. בתנאי שהחכמים לא יתנגדו או יסכימו. הרי את מקודשת לי, ואתה בעד זו, הכל ברור, כדת משה וישראל. כלומר, מה זה כדת משה וישראל? שהחכמים מסכימים. לכן, אם החכמים לא מסכימים, הקידושים לא חלים. זה נקרא תנאי. אפשרות שנייה, הפקעת הממון או השטר. חכמים יכולים להפקיע ממון. הפקר בדין הפקר. מי שלא יבוא ביום השלישי, עזרא ונחמיה, יופקע ממונו. אז הם מפקיעים את הכסף של הקידושים. אז הוא מקדש אישה בכסף שהוא לא שלו. אז הקידושים לא חלים. אבל חכמים לא תמיד אמרו את זה. חכמים לא תמיד אמרנו על תנאי. בעצם יש ארבע שיטות. יש ראשונים אומרים רק על תנאי, יש ראשונים אומרים רק הפקעה, יש ראשונים אומרים מחלוקת סוגיות, יש סוגיות שאומרים הפקעה, יש סוגיות שאומרים אומרות תנאי, וזה מחלוקת ביניהם. ושיטה רביעית, תלוי בסוג, תלוי במקרה, בנושא. לפעמים, שני הדברים נכונים. לפעמים זה תנאי, לפעמים זה הפקעת ממון. יש אומרים לא, זה כל הזמן או זה או זה, אבל זה מחלוקת איזה כל הזמן. בסדר, אמרנו. אבל חכמים לא אמרו בכל מקרה. לא בכל מקרה, הקידושים לא חלים על תנאי וכולו. ולא תמיד חכמים יפקיעו. הרי אתה רואה בגמרא. דבר שני, אתה חושב שגילית אמריקה. הראשונים לא ידעו שאפשר. הפקינו רבנן קידושין מיני. אתה גילית את זה. הראשונים לא למדו גמרא. לא. ישבו בבית. הראשונים יודעים כל הסוגיות האלה, והסבירו, וטרחו, ועמלו. והם לא אמרו שזה גורף, הם לא אמרו שזה כללי, הם לא אמרו שאפשר לפתור בעיה של מסורבת גט, הם לא אמרו. אז צריך לפעמים קצת שכל, קצת ענווה, לא רק הראשונים, גם האחרונים. גם החכם צבי, גם החתם סופר, גם הם יודעים ללמוד גמרא. הם לא אמרו את זה. ותמיד היו בעיות כאלה. סימן שהם סברו שלא. צריך לדעת עוד משהו. כשמפקיעים את הקידושין למפרע, יוצא שבני הזוג חיו בלי נישואים. מה שנקרא בעברית רגילה זנות. הם לא היו נישואים. הם חיו, לא נשואים, אהבו, אהבו, צמחו. אחר כך החליטו להתגרש, והיו להם ילדים. אז כל זה בלי נשואים. כלומר, אתה עוקר את כל קדושת הנשואים. לפעמים כן, כמו במקרה של השליח. יש איש וממזרים. שתיש ממזרים, זה יותר חמור מאשר לחיות בלי נישואין, אבל לא שזה דבר קל. אז מדי פעם יש מודרניים שמציעים דברים כאלה.
לפעמים זה גם חכמים אמיתיים שמציעים, אבל זה דת יחיד. פעם במצרים היו בחורים צרפתים, יהודים, מופקרים, התחתנו עם הבנות, אחר כך נעלמו וברחו. תופעה לא נדירה. או היו מוכנים לתת גט תמורת תשלום גבוה. אז יש חכמים אמרו, טוב, נעשה ככה, נפקיע. אבל זה מקרה יוצא דופן, קטסטרופה. ואי אפשר היה לעשות כלום, כי זה שלטון מצרי, טורקי, לא יודע. וזה דעת יחיד. אז מדי פעם, היה פרופסור אחד, שכחתי שמו, עם איזה חברת כנסת, אין להם רעיון, כן, מה? הכנסת תפקיע את הממון של מי שלא נותן גט. הכנסת מפקיעה את הממון. מאיפה שמענו שהכנסת יכולה להפקיע ממון של אנשים? אמר הפרופסור, תקנת הקהל. זה נכון. בבא בתרא, ח', ט', י', טובי העיר, כלומר נבחרי העיר, יכולים להפקיע ממון. אתה שוחד ביום א', אתה שוחד ביום ב', שיהיה מסודר. שחטת לו ביום שלך, לוקחים את העור של הבהמה וקוראים אותו לחתיכות. איזה דין? תקנת הקהל, הפקר בדין. אז זה קהל גדול, הכנסת. תשובה. תקנות הקהל, אומרת הגמרא שם, צריך אישור אדם חשוב. אדם חשוב זה תלמיד חכם. לא כל תקנה, לא כל חוק, חקיקה של הציבור היא בסדר. יכולה להיות לא מוסרית, לא ישרה. צריך אישור תלמיד חכם. והכנסת יכולה לחוקק כל מה שהיא רוצה. אם היא מחוקקת דבר של הפקר בדין הפקר, שזה דבר שהחכמים לא מסכימים, אז זה בטל ומבוטל כהפרד הער. אז יש רב אחד מודרניש, הוא הציע שהרבנות הראשית היא תעשה הפקר בדין הפקר. הרבנות הראשית, תלמידי חכמים גדולים, תלמידי חכמים גדולים מאוד, הרבנות הראשית. אבל הפקר בדין הפקר, זה לא כל בית דין יכול לעשות את זה. זה לא, בסדר, בית דין, עזרא הסופר, בסדר. בדין של החכמים בגמרא, יבמות שחר תשמם, דף קופיוד, עמוד א', בסדר, זה לא כל בדין. הקיצור, בטל ומבוטל. אז מה יהיה עם מסורבות גט? תשובה א', כמעט אין מסורבות גט. זה אחוז קטן מאוד. רוב הבעיות, בתי דין בארץ ובאמריקה, בכל מקום, פותרים. אלה מקרים יוצאי דופן. זה לא ישרות מוסרית, אינטלקטואלית. לקחת מקרים יוצאי דופן ולהעצים אותם. זה לא ישר, זה לא אמיתי. זה כמו שנגיד, מים זה טוב, מורה נבוכים מדבר על זה. מים זה טוב, מים זה מעולה, זה חסד עצום. אבל שבת היה צונאמי באינדונזיה. אל תבלבל לי במוח. מים זה טוב מאוד, ולפעמים מישהו תובע. זה באמת עצוב, טרגדיה, אבל תגיד בגלל זה מים זה לא טוב. שמש זה טוב. כן, שמש זה מעולה. אבל לפעמים בגלל השמש יש שריפה. וגם אתמול, שלשום, השתזפתי יותר מדי, כי אני אשכנזי. זה מבלבל לנו במוח. אז מה אתה רוצה? שלא יהיה שמש. ויהיה פה
מינוס 273 מעלות, ואיך תתחמם? אתה מדבר זה שטויות. שמש זה טוב, ולפעמים יש תקלות. זה אומר הרב ז"ל, בהקדמתו ליבמות. כי איש ואישה, שאין להם, מישהו כתב, התורה לא מוסרית. איש ואישה נשואים 10 שנים, ואין להם ילדים, צריכים להתגרש. איזה טרגדיה. אז הוא כתב סיפור, הם מתגרשים, הם עצובים, הם שבורים, הם לא מצליחים להתחתן, והם מתים בבדידות עצומה. אומר הרב קוק, אתה מוכן לא לבלבל במוח. הוא לא מדבר מילים כאלה כמובן. ההלכה הזאת היא הלכה טובה. אגב, ההלכה הזאת לא נפסקה על ידי הרמ"א. בשולחן ערוך כן, הרמ"א לא. והפוסקים הספרדים בזה הולכים כמו הרמ"א. כלומר, מי שנשוי 10 שנים ואין לו ילדים, לא מתגרש. הוא מאמץ ילדים, דברים. אבל בכל זאת, הדין העקרוני שבשולחן ערוך. הוא אומר, זה דין טוב, בזכותו יש ילדים. ולפעמים יכול להיות תקלה. אז הוא ממציא סיפור. היה זוג 10 שנים, לא היה להם ילדים, אז הם התגרשו, וכל אחד התחתן, וכל אחד מאושר, ויש לו ילדים, ושני משפחות נפגשות, ושותות יחד תה, והילדים שלהם מתחתנים יחד, וזה. מה אתה מבלבל במוח? על ידי מקרה חריג יוצא דופן. זה דמגוגיה הדבר הזה. אז רוב המקרים מסורבות גט, מקבלות גט, והרבנות הראשית יודעת לפעול, הוא בורח לחוץ לארץ, שולחים שם בלשים, תופסים אותו, מחזירים אותו, והוא נותן גט. ב', לא יודע למה מדברים על מסורבות גט. מסורבי גט יש יותר ממסורבות גט. למעשה, למה? לא יודע למה. אבל ככה זה. לא הרבה יותר. נגיד, כל המדינה, 300 מסורבות, 330 מסורבים, משהו כזה. אבל יש גיטין, יש מאלפים לצערנו. הרבה גיטין. יש שיטות. אפשר לחץ חברתי, אפשר בית סוהר, אפשר חרם של רבינו תם, יש הרבה שיטות. בחוץ לארץ אחד אמר לי, יש אחד שלא רוצה לתת גט לאשתו, מה לעשות? אתה יודע מה לעשות. אתה לוקח בן אדם עם מבטא כבד, רוסי אם אפשר, שהוא מטלפן אליו מטלפון, ציבורי, ואומר, אם אתה לא נותן גט תוך שבועיים, אני לא גומר את המשפט. זה מה שאתה עושה. הוא אומר, אני יודע, אני עשיתי את זה פעמיים. אז למה אתה שואל אותי? כדי לאכול להתחזק. מה זה? אמנם על פי החוק אסור לאיים. לא לאיים, אהבת ישראל, אני אוהב אותך, אני דואג לך, ואם אתה לא תיתן לגט, יכול להיות שיקרה לך דבר לא טוב, ואני אוהב אותך, אז אני לא רוצה לטובתך שתיתן לגט. נכון. לפעמים בבית דין רבני, הדיין צועק על הבן אדם. תיתן לה מיד גט, אם לא אתה יורד לגיהינום וזה וזה. גם לי זה קרה פעם, סיפרתי. אחד מטלפן אליי, אצלנו בישיבה יש אברך, הוא לא רוצה לתת גט לאשתו, הוא צריך לתת גט, הוא לא נורמלי, הוא מציק לה וזה. מה אתה רוצה ממני? אני לא מכיר אותו, תפתור לבד. למחרת, אומרים לי, מחכים לך פה בפרוזדור. הרם והאברך. לא יודע מה רוצה ממני. אמרתי לאברך, אני מודיע לך. אם אתה לא נותן לה גט היום,
אתה הולך לגיהינום. ככה אמרתי בטון מטלי של חייזר. הוא צועק, לא, לא, לא גיהינום. אני אומר לו בטון אכזרי, גיהינום. הוא מתחיל להשתולל, ושוכב על הרצפה, ומשתולל, וצועק, לא, לא. ואני אומר, גיהינום, גיהינום. ומסביב התלמידים מסתכלים. ובסוף הוא נתן לה גט באותו היום. לכן, אז יש שיטות להפעיל לחץ חברתי. אגב, לא להתבלבל לנושא אחר שנקרא קידושי טעות. קידושי טעות זה לא אף כינוי קידושי. זה קידושי טעות. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כן, כן, ונודע לה שהוא, לא יודע מה הוא, הוא רוצח. ודאי לא הייתה מתחתנת איתו. או נודע לו, לא. שהוא חי עם נטיות הפוכות עם שלושה גברים רזרביים. אז בוודאי לא הייתה מסכימה. אמנם זה לא דבר קל, קידושי טעות. אבל לפעמים יש. לפעמים יש קידושי טעות. קידושי טעות זה מיד אחרי קידושין. לא שאחרי 10 שנים, בעצם זה קידושי טעות. לא, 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 לא. היה פעם חתונה. נכנסו לחדר ייחוד, החתן נתן סטירה לכלה, בלי שום סיבה. היא אמרה לה, מה אתה עושה לי את זה? שתדעי שמעכשיו אני הבוס, אני מחליט. פרצה בבכי, יצאה החוצה, אמר לה אבא שלה, מה קרה? סיפרה, אמר האבא, החתונה מבוטלת, כולם ללכת הביתה. וביטלו את הקידושין מדין קידושי טעות. פעם סיפרתי את הסיפור הזה. אחד יושב ואומר, אתה מספר לי? אני הייתי בחתונה הזאת. הוא היה בחתונה. אני לא הייתי, סיפרו לי. לא, אתה מספר לי, אני החתן. לא, לא, אני... אני הייתי בחתונה. אז לפעמים יש קידושי טעות. אבל זה במקרים נדירים מאוד, שבאמת החתן זה בעיה חמורה מאוד. יש גם שנוהגים תחת החופה שהחתן דורך עם הרגל שלו על הרגל של הכלה, כי זה סגולה שאז, לא יודע מה, כל החיים היא תהיה נשלטת על ידו. קוראים לזה אידיוט, לא יודע איך קוראים לזה. מטומטמים יש אנשים. אבל... לא, זה לא סיבה שיגידו שטעות, הוא סתם אידיוט. עם כל אידיוט, הקידושים הם קידושי טעות, מצבנו לא טוב. לא בישיבה הזאת, בישיבה אחרת. אז זה נושא אחר, קידושי טעות. זה קורה, זה דבר נדיר, מהססים מאוד מאוד מאוד, בגלל חשש שלא, זה לא קידושי טעות, אחר כך. ממזורות וכו, כן. הרבה כזה רוצה לדבר. לפני שאתה מגרש אשתך, תתחתן. למה אי אפשר להגיד שיהיה קידושי טעות במה שהיא עכשיו מסורבת גט? כי לא יכולה להיות עם מישהו ש... כן, נכון. אז יש בית דין אחד שאמר את זה בארץ לפני כמה חודשים. אם הייתה יודעת מראש שהוא לא ירצה לתת גט, היא לא הייתה מתחתנת איתו, לכן זה קידושי טעות. לא, נכון. יש אפילו אמרו לא, יותר טוב. הרי את מקודשת לי בתנאי שאם תרצי גט, אתן לך על המקום. הבנתם? שאם יקרה מקרה שאת רוצה גט, על פי הלכה, ואני לא רוצה לתת, אז הקידושים לא חלים. זה נקרא קידושים על תנאי. גם זה דיברו על זה, דיברו, וגם זה לא נכון. זה התשובה האחרונה שכתב הרב קוק. כשהוא היה, תשובה, אני לא יודע, 10 שורות. כשהוא היה על הרס דווי, חולה, חצי מת, הכתב שלו רועד בקושי עיקרי. לא לעשות דבר כזה. זה יותר טוב, זה קידושים על תנאי.
מה זה קידושים על תנאי? זאת אומרת, נא להכיר את אשתי על תנאי. שהיא ספק אשתי, ספק זונתי. נא להכיר. אז כל קדושת הקידושין של הכלל ישראל נפקיע בגלל מקרים כאלה. גם זה לא נכון. כל גדולי ישראל חשבו על כל הדברים האלה. אז יש לפני זמן מה גם בדין אמר את זה. אם היא הייתה יודעת מראש שהוא יוצא גט, מגיע לגט ולא רוצה לתת, היא לא הייתה מסכימה להתקדש. אז זה על תנאי. אז גמרנו. אז לא צריך בכלל, כל הדיון נופל. זה לא נכון כל זה. כל אחד חושב שהוא מגלה אמריקה. כן, מה אתה רוצה? אם בית דין מפקיע קידושין, או אומר שהקידושי טעות, לא, מפקיע קידושין, וזה לא נכון. זה תופס? במקרה שאסור לו... הוא הפקיע בטעות. לא, הוא הפקיע במקרה שאסור לו, במזין. הבית דין הפקיע במזין. במקרה שאסור לו להפקיע. אז זה לא, אם אסור לו להפקיע, אם אין לו סמכות להפקיע, זה לא, הוא לא יכול להפקיע. גם אם הוא צודק, לא תמיד הוא יכול להפקיע. ודאי אפשר לעשות שיימינג, למה לא? לחץ חברתי. לא צריך לתת לו להיכנס לבית הכנסת, לא צריך לתת לו עלייה, לא צריך לו, ודאי. עשו את זה לפני זמן מה, על אחד, שהוא לא רצה לתת גט. כמובן, אחרי עזרה. ודאי, אפשר לעשות לו שיימינג. זה נקרא לשון הרע לתועלת. זה ספר חפץ חיים. לא זוכר כמה, שבעה תנאים, לשון הרע לתועלת, שאין דרך אחרת, שלא שומרים כל האמת, וכן הלאה וכן הלאה. לחץ חברתי, ודאי. הפקר בדין הפקר. זה לא שקובעים הלכה. ההלכה שהפקר בדין הפקר היא ידועה. השאלה, איזה בדין יש לו סמכות של הפקר בדין הפקר? ואם אתה ממשיך לשאול שאלה, אני לוקח עוד שני רבנים, ואני מפקיר את הלשון שלך. אז לא תוכל יותר לדבר. זהו, ידעתי שזה... כל אחד צריך. מה זה מסורם גט שובן? הרי גט אפשר לתת מעל כוחה, אבל בגלל חרם של רבין גרשון אי אפשר לתת גט בעל כוחה לאישה. אבל יש פתרון, זה מה שנקרא היתר מהרבנים. אם מהרבנים חותמים, אז אפשר לתת גט בעל כוחה על אף חרם של רבין גרשון. פעם, מאה רבנים זה סיפור, צריך ללכת לרב אחד, להסביר עוד רב, עוד רב, אחרי זה סיור שנה. היום, הרבנות הראשית, לופ, שולחת מכתב ל-300 רבנים, 500 רבנים, קוראים את כל הזה, וחזרה, חותמים, מחסירים. אבל לא בכל מקרה משתמשים בהיתר מהרבנים. גם לקחת אישה לאשתו. למה הוא צריך אישה לאשתו? כי אשתו... היא חולה, היא חולת נפש, היא חולת נפש חמור, אי אפשר לתת לה גט, או שהיא שוכבת בקומה, אי אפשר לתת לה גט, שוכבת, או בעיה אחרת, אז אפשר היתר מהרבנים, אז יש פתרון יותר. שני אנציקלופדיה תלמודית, ערך הפקר ודין הפקר, וקחה. מה, עכשיו נלמד כל ההלכות. מה עושים כשהבעל רוצה מהקומה? ומה הוא? בקומה. אז זה בעיה. אז היה מקרה כזה, שהבעל היה בקומה, ואז בית הדין מינה שלוחים, של הבעל, בלי לשאול את הבעל. הרי יש שליח, אדם יכול למנות שליח, לתת גט.
אבל הבעל לא יכול למנות, כי הוא בקומה. אגב, זה לא קומה, זה צמח. קומה הכוונה אדם ישן, והוא לא מתעורר. אבל לפעמים אחרי 7 שנים הוא מתעורר, כן? היי, שלום. ישנת 7 שנים. כן, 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 כן. סיפורים. אבל יש מה שנקרא בעברית מדוברת צמח. Permanent vegetated state. שהמוח העליון הלך, אבל המוח התחתון לא. אז הוא נושם, אוכל, לא יודע. אז יש מקרה כזה. אפשר למנות, צריך למנות שליח. האם אני יכול למנות את עצמי שליח של מישהו בלי שהוא ביקש ממני? תלוי, בשביל דבר טוב, כן. זכים לאדם שלא בפניו. מישהו בא, הוא מחלק גלידה. כל תלמיד גלידה. אז זה גלידה בשבילי וזה בשבילו. הוא ביקש ממך, לא, אבל הוא יסכים. אז ודאי הבעל יסכים. אז ממנים את עצמם שליחים ונותנים גט לאישה. אז היה מקרה כזה, והיה פיצוץ רבתי גדול מאוד על הדבר הזה, שלא, הרבנים לא הסכימו. גם אני פעם, אחר כך שרבבו אותי בזה, כי הרבה זמן לפני כן כתבתי את זה בשוט אס-אמס. אבל זה לא היה מקרה הזה, זה היה מקרה אחר, של חייל. אותו דבר, החייל נפצע וזה וזה. לכן, בזה אין פתרון. לא כל דבר אפשר לומר, אני ממנה את עצמי שליח בשביל מישהו אחר, בלי שהוא ביקש. אפשר לקבל רשימה של כל המקרים. תסתכל. זכים לאדם שלו לפניו. זה אותו הבעיה. הוא רוצה הרבה כסף, היבם. אז אנחנו בבוץ. זה קורה, הדבר הזה. היה פה מקרה, זוג חילוני, לא זוג, בחור, בחורה חילונים, באו לכותל. ישבו על הספסל, חיכו לאוטובוס, דיברו, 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 בסוף התחתנו. אחרי שנה אמרו, בוא, נלך להודות לכותל. כי בזכותו התחתנו. ואז הוא נרצח על ידי מחבל. והיא זקוקת ייבום. והאח היחיד היה קטן. הוא לא יכול לתת גט. הוא לא יכול לחליץ, הוא לא יכול לחלוץ. וגם המשפחה של הבחור אמרו, הוא לא ייתן חליצה. כי הבן שלנו מת בגללך. שטויות, לפעמים אנשים אומרים שטויות. ביום שהוא נעשה בר מצווה, חטפנו את הילד, הבאנו אותו לבית הדין, והוא נתן חליצה. מבצע, המשפחות פה מהישיבה, מהגרות פה, חטפו את הילד. ביום יום בבר מצווה הוא נתן והשתחררה והתחתנה. סיפורים קשים. טוב.